אנחנו כאן בשיעור נוסף על עניינים של שלום בית. השיעור הזה הוא קצת יעסוק בעניינים גשמיים. זה אומר עניינים גשמיים, זה אומר ענייני הגוף. אנחנו חיים בעולם גשמי מאוד, בעולם חומרי מאוד, עד כדי כך שאדם שרק יוצא החוצה מהבית שלו למכולת, 50 מטר, 100 מטר ואפילו פחות, הוא מוקף באין ספור דברים גשמיים, מושכים, מפתים, ואם הוא קצת מוציא את הראש שלו, כמובן מהאייפון או מהטלפון או מכל דבר אחר, ושם לב לדברים הגשמיים, זאת אומרת הוא יוצא מדברים גשמיים ושם לב לדברים גשמיים אחרים, הוא נהיה יותר מבולבל ויותר מבולבל. ובעידן הזה של היום לצערנו קשה מאוד מאוד לשמור על בית רוחני בקנה מידה כזה שהדברים הגשמיים, המניעים הגשמיים לא יפריעו לקיום של הבית, ואנחנו נסביר את הדברים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכך גם ברא את האדם, שיש לו שני יצרים, יצר הטוב ויצר הרע. יצר הרע תמיד מושך למטה, מושך את האדם לדברים אפלים, לדברים גשמיים, לדברים זולים, ויצר הטוב מנסה למשוך למעלה לדברים רוחניים, דברים יפים, דברים קדושים, דברים שאפשר ליהנות מהם באופן המותר, באופן רוחני, בכיף, בשמחה, וזה המלחמה התמידית. לצערנו, אנחנו רואים היום שהרבה, הרבה, הרבה, הרבה מהמין האנושי נסחפים אחרי כוחות של היצר הרע, בקנה מידה כזה שמה שמעניין אותם באופן תמידי זה הגשמיות. זאת אומרת, אם נגדיר את זה באופן ברור בין יחסים לבין בעל ואישה, כל מה שמעניין אותו זה כשהוא בא לחפש שידוך, בא לחפש אישה, זה היופי של האישה, איך שהיא נראית, איך הגוף שלה, ואחר כך הוא אומר, טוב, בוא נשמע אם יש לה דרך ארץ, איך היא מתנהגת, איך זה, איך זה. צערנו, הרבה אנשים קודם כל מסתכלים על הפן החיצוני. זאת אומרת, הם סורקים, ואם הפן החיצוני לא מתאים להם, שלום. לא משנה איזה לב זהב מחכה בפנים, לא משנה איזה אוצרות של ברכה, שמחה, מידות טובות, כל הדברים הטובים שיש בעולם, זה לא משנה. אם זה עטוף בצלופן לא כל כך טוב, לא כל כך יפה, משליחים הכל. וזה הרבה פעמים טעות חמורה, אבל מובנת, של אנשים שטחיים, כי התרגלנו לחשוב שטחי. לא מעמקים, לא מתעמקים, בבית ספר, בכל המקומות האלה, מעתיקים במבחנים, לא מפעילים הרבה את המוח. וכשמתרגלים לחשוב שטחי, והיצר הרע גם כמובן עושה את שלו ומנסה כל הזמן להתגבר על היצר הטוב ולהתגבר, אז הוא מושך למטה, ובפועל אנחנו מקבלים תוצאה שטחית שמסתכלים. אם אישה נראית טוב, נראית יפה, או יש מה לדבר. אם לא, אין מה לדבר. ולא רק זה, הבעיה היא גוברת גם אחרי שמצאנו, כל אדם מצא את אשר חשקה נפשו, מצא, הוא חושב שהוא מצא את השידוך שלו, ברוך השם, מצא הכל בסדר, ופה מתחיל הבעיה. שנה, שנתיים, שלוש אחרי הנישואים, לא תמיד היופי נשאר, וגם אם היופי נשאר, היצר הרע גודל. או, אותו אישה שעד היום הייתה אסורה לך, ולכן היא מצא חן בעיניך, עכשיו שאשתך היא מותרת לך, כמובן בזמנים המותרים, כמו שאנחנו אמרנו, כי גם בעל ואישה, לא בכל הזמנים מותרים. יש זמנים שהאישה רואה אדם, אסור לבעל להתקרב אליה, עד שהיא נתהרת במשך שבעה ימים, והיא בודקת את עצמה כל יום שהיא נקייה וטובלת במקווה, אז אחר כך הם מתחברים אחד עם השני, וזה בעצם גורם להרמוניה ואהבה נפלאה. בלשון חז"ל זה נקרא כאילו עוד פעם מתחתנים, עד כדי כך. לכן כל אישה סתם יצא בין לבין, גם אם את לא כל כך שומרת תורה ומצוות, אבל את רוצה שלום בית בטוח, תקפידו על זה, על הדבר הזה. מי שרוצה יפנה לרבנים הקרובים שמומחים בנושאים האלה, הכל כמובן באופן דיסקרטי ובאופן סודי, באופן הטוב ביותר על פי אמות המידה של הצניעות והתורה, אבל זה דבר שמאוד עוזר לשלום בית. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על הנקודה הזאת של הגוף. וכשהוא הולך ברחוב ופתאום הוא רואה עוד אישה ועוד אישה פה, עוד אישה פה, עוד אישה שם, והוא רואה נשים יותר צעירות מאשתו, היצר הרע שלו מתגבר. הוא קצת שוכח שהוא גם מזדקן, כן, הוא לא נשאר צעיר, הוא לא נשאר הבחור בן 20, אבל מה לעשות, היצר הרע שלו נשאר יותר צעיר מצעיר. כל שנה ושנה הוא מוסיף כוח, מוסיף כוח, מוסיף כוח. ואז
כשהוא מרגיש קצת כבול בחיי הנישואים, אז יש כאלה לצערנו שמתגרשים, יש כאלה שנותנים היתר אחד לשני. אני מסכים לך שתעשה מה שאתה רוצה, העיקר שאני לא ידע, אני מסכימה לך, אני מסכים לך, כל מיני דברים שזה דבר נורא וזה חורבן, זה מרבה ממזרים בישראל וזה זה סדום ועמורה. לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על משהו היותר טבעי שלצערנו קורה, שמגיעים בגלל הנקודות האלה שבן אדם מוצא אישה שנראית לו קצת יותר יפה ממה שאשתו נראית, וכבר מתחיל להפריע לו הקשר עם אשתו, וכבר רק אתמול הוא אהב אותה ופתאום היום קרה לו ככה, איך יכול להיות, איך אנשים שואלים, איך יכול להיות, הוא כבר לא מסתדר איתה, הוא לא רוצה אותה, איך לפני כן הוא אמר לה את החיים שלי ועכשיו הוא מחכה שהיא תמות או מחכה לזרוק אותה, למה? מה קרה? ובכן, אנחנו נסביר את הדבר, הרעיון הזה, וגם בעזרת השם נגיע לפתרון בסייעתא דשמיא. ובכן, האדם, כמו שאנחנו התחלנו לומר, הוא שטחי, וכשהוא שטחי וכשיש לו יצרים, אז היצר מסמל לו את העיניים. מסמל, זאת אומרת, הוא שם לו מכסה על העיניים, אל תסתכל, אתה עכשיו נמצא בתוך שליטה אוטומטית של היצר הרע. היצר הרע הכניס אותך, חיבר אותך לחשמל שלו, והוא עם הג'ויסטיק שלו, עם המכשירים, מפעיל אותך. תסתכל, תעשה, תלך. עכשיו, האדם שכל הזמן התמונות האלה שהוא ראה בחוץ, שהוא ראה אנשים יותר צעירות, יותר יפות, יותר וכו' וכו' וכו', כל הזמן מסתובבים לו בראש, הוא מגיע לבית והוא רואה את אשתו לא תמיד במצב הכי צעיר כמו שהוא ראה את האלה שברחוב, וזה גורם לו ירידה, עוד ירידה ועוד ירידה ועוד ירידה, ואז כשהוא משווה כל הזמן הוא עושה השוואות, חת, הנה זה ככה, זה ככה, אומר מה אני שווה, מה יש לי? ואז אם יש גם מריבה, ואם בדיוק האישה בצער או בדיכאון או בכל מיני דברים, אין לו סבלנות, והרבה פעמים לצערנו המצב מגיע לגירושין מהירים. הדבר צריך קצת מחשבה איך לצאת מהטירוף הדעת הזה. ובכן, כמובן אי אפשר לבוא להגיד לבן אדם שרגיל להסתכל ברחוב ולגלוש ולעשות את כל השטויות שבעולם, תרסן את עצמך ביום אחד, ברגע אחד, בפעם אחת. כמובן עם שלבים. אבל נקודה אחת למחשבה, שאותו בן אדם יחשוב, אני עכשיו בא, ואני מרגיש שהצורך שאני בא, לשנות את החיים שלי, זה צורך גשמי. מה זה צורך גשמי? זה לא משהו רוחני, זה לא משהו שמגיע מקדושה, זה משהו גשמי שהיצר עכשיו שולט בי. הבן אדם צריך להיות כנה עם עצמו ולדעת מאיפה נובע הנקודה הזאת. ואם זה משהו גשמי, צריך להתמודד עם זה רק עם משהו רוחני. ההסבר של זה הוא שגשמי וגשמי מאוד קשה להתנגד, כיוון שהגשמיות בתכליתה היא להוריד את האדם מחיי הרוח, להוריד את האדם מהדברים הטובים. ואם הדברים הטובים זה לחיות עם אשתך כמו יהודי כשר, מתוך יראת שמיים, מתוך אהבה, מכבד אותה, או אהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו, כמו שנפסק להלכה ברמב״ם, אז היצר הרע יעשה הכל להפריד את זה, היצר הרע יעשה הכל לנתק את זה, היצר הרע יעשה הכל כדי לתלוש את המציאות הזאת ולהכשיל אותך בדבר הזה שלא תקיים את ההלכה שחז"ל אמרו. ואתה עוזר לו, כי אתה מסתכל, הולך, בודק, חושב אפשרויות אחרות, משווה. כשבן אדם עושה ככה, הוא עוזר ליצר הרע. אז אין כלי גשמי שיכול להילחם עם היצר הרע, רק כלי רוחני וכלי מחשבתי. כלי מחשבתי זה אומר שבן אדם יחשוב, אני עכשיו נמצא במצר, אני עכשיו נמצא במשהו של מלחמה של גשמיות, ואני יכול לפרק את החיים שלי עד היום שהיו יחסית בסדר. זה לא מדובר שהייתה לו אישה רע, הייתה לו אישה בסדר, הוא אהב אותה, אהבתי אותה, רק מה? מכיוון שאני הכנסתי את עצמי למצב של ניסיון, למצב של קשיים ברמה הרוחנית וגם ברמה הגשמית, זה בעצם מה שגורם לי לפרק את כל הבית, לפרק וללכת. עכשיו, אם אתה אדם מאמין בבורא עולם, כמובן שבורא העולם על הצער שאתה תגרום לאשתך, או האישה על הצער שתגרום לבעלה שרוצה גירושין לא בגלל סיבה אמיתית, כמובן שהוא לא ניתן לכפרה,
כי כתוב שעבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. זה לא יעזור אחר כך, תבוא, תשים צדקה בבית כנסת, תבקש סליחה, תנשק את המזוזה, נגמר. אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. עד שהחבר הזה ימחה לך. ואיזה בעל יכול למחול לאשתו אם אשתו הלכה והתגרשה ממנו מכיוון שהיא מצאה מישהו אחר? או איזה אישה יכולה למחול לבעלה אם הוא התגרש ממנה בגלל שהוא מצא מישהי אחרת? והדבר הזה צריך קודם כל לצלצל במוח של הבן אדם, שבורא העולם יהיה הראשון שמתנגד למהלך שלו. יש לו בחירה, הוא יוכל לעשות את זה, אבל לא יהיה לו ברכה. לא יהיה לו הצלחה. כי אתה מצער פה בן אדם שני, ואתה עובר ונלחם נגד התורה. אפילו שאתה אומר, מה אני אעשה? יש לי יצר הרע, נלחם, אני לא מתכוון. זה נקרא מלחמה נגד התורה. כי בפועל, כל בן אדם שהולך אחרי היצר הרע, הוא נותן כוחות ליצר הרע. הוא משפיע עוד טומאה בעולם, עוד כוחות רוע בעולם, שהכוחות האלה ממשיכים לעשות שמות ולקלקל אנשים ולהכשיל אותם עוד ועוד ועוד. ולכן לצערנו אנחנו רואים שאחוזי הגירושים גבוהים מאוד מאוד מאוד, ומתגברים ומתגברים ומתגברים, מכיוון שאנשים לא נותנים סטופ, לא נותנים מעצור, לא נותנים בלמים קצת ליצרים שלהם. יש בן אדם נשוי 4 פעמים, 5 פעמים, מה קרה? זה לא שלא היה לו טוב עם הראשונה. זה לא שלא היה לו טוב עם השנייה. הוא כל הזמן חיפש עוד. העיניים שלו היו גדולות. רצה את זה ורצה את זה. ובאמת הגמרא אומרת, תקשיבו טוב מה הגמרא אומרת, חכמים לפני כ-1800 שנה, אמרו ברוח קודשם, שאדם שלא מסתפק במה שיש לו, כל הזמן בודק, רוצה עוד ועוד ועוד, וכל הזמן עושה השוואות, גם מה שיש לו לוקחים ממנו. סיפר הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שלדעתו, מה שנראה שההתפרצות של המחלה, מחלת הסרטן, השם ירחם ויציל את כל עם ישראל ממנה, בדור הזה, זה מכיוון שאנשים לא מסתפקים במה שיש להם מבחינת תאווה. הרי זה בעצם הרעיון של המחלה. אתה לא מסתפק במה שיש לו, הוא הולך וגודל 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 ורוצה עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, והוא מתפשט עם גרועות. ככה גם בן אדם. בן אדם שלא מסתפק במה שיש, בן אדם שחושב אולי זה ואולי זה ואולי זה, תיזהר מאוד, תיזהר מאוד. מידה כנגד מידה לא פסקה מעולם. מידה כנגד מידה לא פסקה מעולם. אם אתה לא מסתפק במה שיש לך, תיזהר שגם התאים שבגוף שלך לא יסתפקו במה שיש לך. השם יעזור ויתן לכולם כוח ובריאות, שלווה ונחת, שמחה וטוב לבב, ושכל משאלות ליבם של כל עם ישראל יתקיימו לטובה, ויחיו יחד בהרמוניה נפלאה, בשלווה, בשלום בית, בשמחה ובאהבה ובאחווה, שלום ורעות. בשורות טובות לכולם.